ראיתם את התור במאפיות? איך שנגמר פסח, כולם רצים לנעוץ את השיניים באיזה לחמניה. לא יעזרו כל העוגות הכשרות לפסח והפיתות מקמח מצה. לחם זה לחם. שבוע בלי לחם זה שבוע בלי המובן מאליו. כולה שבוע בלי לחם, מה כל כך קשה בזה? תראו, כבר 31,000 שנה אנחנו אוכלים לחם. לחם זה האוכל הכי בסיסי שלנו, הכי מובן מאליו. אבל מה מובן מאליו? מה? זה שאיזה אב קדמון אמר לעצמו במערה, מעניין מה יקרה אם נגדל חיטה, נקצור, נייבש, נטחן את הגרגירים, נערבב במים, נלוש, נציס, נטפיח ונופה. אולי יצא מזה משהו. זה מובן מאליו? זה פלא הבריאה. אז בפסח מפסיקים לרגע לאכול לחם, רק כדי לחזור אליו אחר כך קצת אחרת. וכשיקריבו את קורבן העומר ויהיה אפשר לאפות לחם מהתבואה החדשה, הוא כבר לא יהיה מובן מאליו. היום 10 ימים, שהם שבוע אחד ו3 ימים לעומר.